יש לנו שתי קוקויים, זה היה לתוספות שיער. עכשיו אנחנו מזה נתחיל לעשות אותם, נשים טריסים. זה אנחנו צריכים לגזור, ומשתי קוקים נעשה טריסים. נראה מה השר שלנו עולה. משקל שלו 136 גרם. יש פה שתי קוקים. לתוספות שיער, עשינו עכשיו מזה טריסים. יצא לנו 4 מטר 30. עכשיו טריסים אלה אפשר להשתמש או לפאה או לתוספת שיער, אבל עם טריסים. Summer love.